עמיהוד היקר, אני מאחלת לך עוד בר מצווה, שתזכה להרבה שנים של אושר, ואני כולי נרגשת את עצמי שואלת, במה זכיתי שבאח כמו עמיהוד התברכתי. מזל טוב, עמיהוד, מאחלת נוריה. עמיהוד, אתה אח שלי יקר, אני אוהב אותך המון. איך אני אוהב לשחק איתך כדורגל בדשא, נתגלגל יחדיו. כן, אתה אח אמיתי, אתה אח גיבור, אתה אוהב. עמיהוד ילדינו יקר, אנחנו זכינו, וכל אחד בשכונה רואה זאת. אנחנו זכינו, אני ואביך, מאז שנולדת, כאשר הפצת אור יקרות גדול מאוד בכל בית החולים, זכינו בבן יקר, עמיהוד. היום אתה מגיע לגיל י"ג שנים, ואנו רואים כי גילית את עצמך. אמנם ישנם מספר פיצונים על הפנים, אך אתה יודע כי גם הן יחלפו כמו השנים אשר חולפות ביעף. רצינו לברך אותך, עמיהוד, שתזכה להצליח בכל מעשה ידיך. אוהבת, אמא. עמיהוד, בן יקר. עמיהוד, כאן דוד חזי, רציתי לאחל אותך שיהיה לך המון מזל טוב וסימן טוב ורגל לבר מצווה. שתדע לך שאני, כשאני הייתי בגילך, אני כבר הייתי בן אדם עובד. אני עבדתי עם אבא שלי במפעל. תלמד ממנו, תלמד. היינו עושים היינו מפעל למשקופים. היינו עושים משקופים מתחת. חכה רגע, הבנו את זה, חכה. היינו עושים... אתה מדבר רגע. אבל אני באמצע להקליט. אבל... חזי. חכה רגע, אתה על התחום של החלום. אחרי, תנחק את זה אחורי זה. בסדר? בעריכה. אני רציתי לברך אותך במזל טוב וסימן טוב, שתזכה באמת לאכול הישועות, תזכה לעשות את מה שאתה אוהב לעשות, תמיד. נגמר השיר, חזי, נגמר השיר. תעביר אחורה, תבוא לי שם, איפה אתה? עמיהוד היקר, רציתי לאחל לך שתזכה תמיד לעלות מעלה בתורה ובמעשים טובים, ושתמיד יהיה לך רק שמח ואושר. מה כתוב פה? רק שמח שתזכה שיהיה לך רק אושר ושמחה וחיים טובים. ואני זוכר איך שהיינו קטנים והיינו רבים בחוץ, ואתה היית תולש לי את השערות ומושך לי בשערות, ואני הייתי אומר לך לאמא ואבא, ואז הם היו קצת מרביצים, אבל חשוב שתדע שזה תמיד מאהבה. גם כשהיה נראה שאנחנו כועסים או רבים, זה הכל מאהבה. גם כששרפתי לך את המיטה, למרות אשר שמתי לב שאתה ישן עליה. עמיהוד היקר, אני מתרגשת קצת לדבר, כנראה לא טוב בעין. אני רוצה להגיד לך שאתה אח יותר מאח, אתה חבר יותר מחבר. אני אוהבת אותך המון. עמיהוד, זה שוב חזי, עמיהוד היקר. רציתי לשאול, אם אתה יודע אולי איפה הכניסו את כל גם כן זה, עזב אותו, תן לו רגע, לדבר, אתה לא נותן לי להקליט. איפה שמו את כל הבשר של הקבלת פנים, זה ששמים אותו בתוך הבצק הזה? איך קוראים לו? בקיצור, עמיהוד היקר, רציתי לאחל לך, באמת, מכל הלב, ואני נורא מתרגש פה ביום הבר מצווה, ואני כולי הלחולים וקצקוצים. אתה מדבר כמו זה, לא יודע משהו, תרגיעי את אני לחלי קלקושים, כאן חזי. ועכשיו בוא תקבל את הדוד שלום מועלם התימני.
חזי, תקשיב. אני חזי, זה עמיוד. עמנואל, בחור יקר, בחור טוב. אתה מאז שהיית קטן היית נראה לי בחור כארז. היית נראה לי כאילו לא יודע, כאילו אתה הפרח במשפחה. אתה זה שיודע, זה שעובד, לא עצלן. חשוב, כן, עדיין, לא עצלן בכלל. זה משהו שמח, מה זה שם עושה? זה ברפיד, זה ברפיד. הראל, אתה יכול לשים אולי משהו שמח? עמיוד. סבתא, תפסיקי, זה יותר רציני. תפסיקי עם זה כבר עם השטויות שלה. אתה לא יכול לעשות פיפי. תן לה לעשות פיפי. תן לה. כולם מראים אותך עכשיו, אתה באמצע ברכות, אתה לא יכול ללכת. הגעתם כתוצאה מרשתם? את כל פעם את באה איתנו לכל מקום. אני לא יודע למה את רוצה לבוא איתנו לכל מקום. מה עשית? אז באת איתנו ללונה פארק. מה, אנחנו בלונה פארק? אתה תמיד היית רגיש, אתה לא גם ככה את לא אומרת שום דבר. אין לך ברכה להגיד, את סתם באה לפה. מה אני אגיד? 60 שנה אני אומרת כל הזמן, די ואני במוזיקה בוכה, כבר! 60 שנה. סבתא, מספיק, חזי, מספיק עם זה. חזי, מספיק, סבתא, מספיק עם זה. אני חוזר. בסדר, תראה את הבן שלך, תרגיע את הבן שלך כבר. מספיק עם זה כבר, אני מבקש. בוא נעשה את זה כמו אנחנו שצריך. פה מקליטים הקלטה רצינית, אני מבקש מכם בלי שטויות. תנו לנו להתחיל. רגע, לא עכשיו. לא מה? עכשיו מוזיקה. לא עכשיו מוזיקה. רגע, יש פה מישהו שעוד לא הקליט? וואק. בוא לפה תקליט. אני אומר לך, למה אתה מתחיל? מישהו לא בירך? הנה. וואק. בוא תקליט, בוא. עמיוד היקר, אני רוצה לאחל לך שעד גיל 27 תגיע לירח. אני אבוא אישית ואקח אותך בחללית שלי. עמיוד, שפע, ברכות, איש כויח. אני מכיר די.ג'יי טוב מאוד חידן, שעושה במצוות במעשים טובים, קוראים לו שרון רייז. קח אותו, אני אומר לך. עמיוד, תקשיב לי. עמיוד, תחזור הביתה. עמיוד, תחזור הביתה. תחזור הביתה. שרון הפקות בעם, בברכה. עמיוד היקר, אני מאחלת לך, לכבוד בר המצווה, שתזכה להרבה שנים של אושר, ואני כולי נרגשת את עצמי שואלת, במה זכיתי שבאח כמו עמיוד התברכתי. מזל טוב, עמיוד.